צוהר לנפש ילדינו. שאיפת חייו של כל הורה לראות את ילדיו מחונכים כראוי, רגועים, שמחים, מכבדים ומכובדים. כיצד עושים זאת? עד כמה בידינו להשפיע על עיצוב אישיותם של ילדינו? בהרצאתו צוהר לנפש ילדינו פותח הרב זמיר כהן להורה ולמחנך צוהר למתחולל בנפשו העמוקה של הילד ועומד על חשיבות הדוגמה האישית בחינוך. שלום וערב טוב. הנושא שלנו הערב, אחד הנושאים ואולי הנושא המרכזי ביותר בחיים של כל אדם, כמו שבהגדה של פסח אומרים, ואת עמלנו אלו הבנים. כשאדם יולד ילדים, משקיע, טורח, עמל, שאיפתו, תקוותו, לראות נחת מאותם הילדים. אבל בפסוק כתוב, עיר פרא אדם יוולד. ביאור הפסוק לשני הצדדים. הביאור הפשוט, כשהאדם נולד הוא עיר פרא. צריך לחנך אותו, צריך ללמד אותו. אבל מהמסלול ההפוך, מעיר פרא אדם יוולד. שם כתוב עיר פרא אדם יוולד. אבל את אותם מילים ניתן לבאר לשני הכיוונים. א', ילד נולד כמו עיר פרא, לא מתורבת, לא מחונך, צריך לנווט אותו, לחנך אותו. ואז מה קורה? עיר פרא ממנו אדם יוולד. נוצר אדם, שלמות של אדם, שלמות של הנהגה. וכמובן שהדבר העיקרי בחינוך זו הדוגמה האישית של ההורים עצמם. קל מאוד להטיף מוסר לילד. אבל הדוגמה האישית שלנו משפיעה על נפשו הרכה של הילד יותר מכל דבר אחר, מכל הטפת מוסר, מכל הנהגה. הדבר המרכזי ביותר שמשפיע על הילד זה הדוגמה האישית. מה שהוא רואה, זה מה שמחנך אותו. שאלה מאוד נפוצה ומצויה בקרב הורים שמתעניינים בנושאי חינוך. שומעים את זה מהרבה הורים. יש לי בבית ילד עצבני. ילד כעסן, רותח מהר, רותן, מתלונן. תמיד יש לו טענות, תמיד מרגיש רע. איך אני מצליח או מצליחה להביא את הילד למצב שיהיה ילד רגוע, ילד שקט, ילד טוב? בדרך כלל, כשהורים שואלים שאלה כזו, אני שואל את השואל או השואלת, האם אחד ההורים עונה גם הוא להגדרות האלה? עצבני, רותח, מתלהט וכו'. כמעט תמיד התשובה היא כן. והסיבה פשוטה. כשילד יוצא לחיים, הוא לומד להכיר את העולם. איך הוא לומד להכיר את העולם? הדמויות החזקות ביותר בחיים שלו, אבא, אמא, גננת, מורה, מורה, אלה הדמויות החזקות. והם בעצם אותם אנשים שמהווים אצלו מודל לחיקוי. ילד מתנהג שלא כראוי, האמא זועמת, משתוללת, רותחת, כועסת, צועקת, נעצור אותה לרגע. או האבא, מה את עושה עכשיו? מה אתה עושה? מה המטרה בפעולה הזו? התשובה תהיה מתרעמת. מה זה מה אני עושה? אני מחנך את הילד. נכון? אתה מחנך אותו, אבל אתה מחנך אותו לצד החיובי, כך אתה מבין. ההפך הגמור הוא הנכון. אתה מחנך אותו לצד השלילי. אתה מחנך אותו שכשמשהו לא מוצא חן בעיניו, איך הוא צריך להתנהג? כמו שאבא התנהג, כמו שאמא התנהגה, כשמשהו לא מוצא חן בעיניהם. כשאני התנהגתי מרגיש הילד, כשאני התנהגתי לא טוב, איך אבא הגיב, איך אמא הגיבה? זעם, כעס, צעקות, מכות, רעש, מהומה, בלגן. גם כשאחי הקטן ירגיז אותי, אני אמור להתנהג באותה צורה. כשהוא מתנהג באותה צורה, והאבא או האמא באים ומאירים לו, הם מרגישים שיש בעיה בילד. לא שמים לב שבעצם הוא מחכה את מה שהוא ראה בהם. אם ההורה, לפני שמעניש ילד, לפני שמגיב לילד, לפני שכועס, לפני שזועם, יעצור את עצמו וישאל רק רגע. נכון, הייתה כאן התנהגות שהיא לא בסדר, ואני כעת חייב להגיב, או חייבת להגיב, אבל מה אני מצפה בתגובה שלי? מה אני רוצה להשיג? האם אני רוצה להשיג שהילד הזה כעת יבכה? התשובה תמיד תהיה לא. יש לי עניין שילד יבכה, חלילה.
מה המטרה שלי? לחנך אותו, שהוא יתנהג בצורה נכונה. השאלה הבאה שצריכה להיות, האם מה שאני מתכוון לעשות, באופן לא מחשבתי, מין אינסטינקט כזה שאני מרגיש שזה יוצא ממני כך ברגע הזה, האם ההתנהגות הזו היא זו שתוביל את הילד למצב שבו הוא יקנה את הדברים, יפנים אותם, יזדהה איתם ויחיה אותם, בבחינת חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לו יסור ממנה, שזה ילווה אותו לאורך זמן, או שמה כעת ייתכן שמרוב פחד הוא יעשה את מה שאמרתי לו, אבל ברגע שאני לא אהיה איתו, הוא יעשה את ההפך הגמור. אז מה הרווחתי בחינוך? זה נקרא חינוך, שכשהילד חושש ומפחד הוא עושה מה שאני רוצה, וכשאני לא רואה הוא עושה את ההפך, זה לא נקרא חינוך. חינוך זה כאשר הילד מפנים את הדברים, קונה אותם, מזדהה איתם, הוא אומר, אבא צודק, אמא צודקת, המורה צודק, המורה צודקת, כך צריך להתנהג. כמובן שדבר כזה לא קונים בשניות. זה דורש הרבה עבודה, הרבה עמל, הרבה יגיעה, הרבה דיבור, הרבה הסבר לילד, עד שהוא קונה את הדברים. אבל יותר מכל הדיבורים, זוהי הדוגמה האישית. כשילד רואה את ההתנהגות של האבא, רואה את ההתנהגות של האמא, ואפשר לבדוק את זה, בבית שההורים רגועים, שקטים, מדברים בנחת, הילדים גם הם יותר רגועים, יותר שקטים. ילד זה ילד, תמיד יש בו את התסיסה שלו, אבל הכל יהיה ברמה אחרת. ילד שיש באותו בית, אחד ההורים, או האב או האם, בזמני לחץ משתוללים, צועקים, זועמים, רותחים, שוברים, הורסים, גם הילד מתנהג באותה צורה כשמשהו לא מוצא חן בעיניו. כי הוא לומד שכשמשהו לא מוצא חן בעיניי, כך צריך לעשות. האדמור מסלונים חיבר כמה ספרים בנושאי חינוך, נפטר לפני כמה שנים, והוא כותב כך, נצטט מלשונו. בית שרגילים להסתכל בו תמיד על הכל ועל כולם מתוך מבט חיובי, בכל אדם רואים את הצד החיובי שבו ומדברים רק על החלק החיובי, הרי זה משפיע על הילדים באופן עקיף, השפעה יתרה לרצות רק את הטוב. לעומת זאת, בית שהמבט של ההורים הוא בעיקרו שלילי, רואים בכל אדם רק צדדים שליליים וחולשות, מוצאים בכל אחד חסרונות. על ידי זה מולידים בצאצאיהם נטייה שלילית, לחשוב ולראות רק רע. ואם כל בני האדם רעים, הרי זה בטבע שגם הילדים ירצו להיות רק רעים. הוא אומר שזה גורם לילד לא רק שגם הוא יסתכל בצורה שלילית על האחרים, אלא אם ההסתכלות של ההורים תמיד ביקורת על כולם. זה גרוע בנקודה הזו, וזה כך. מחפשים רק חסרונות בכולם. לפעמים האדם לא מרגיש שהוא מחפש חסרונות מתוך רצון לגדל את עצמו. יש בו עצמו רגשות של דכדוך, קצת נחיתות, ואז במקום להסתכל בדברים הטובים שבו ולהתרומם, להבין, גם לי יש נקודות חיוביות, יש לי חסרונות, אז מה? לכל אדם יש חסרונות, צריך לדעת להתמודד, כל דבר אפשר לבנות אותו בצורה נכונה. אדם שחי כך, חי בנפש בריאה, אבל יש בני אדם שכדי לגדל את עצמם, מתחילים לרמוס את כולם. מוצאים חסרונות בכל אדם. השכן הזה כך, והשכנה היא כך, והמעביד יש לו בעיה כזו, והעובד יש לו... כולם לא בסדר, ואז מה קורה? ברגע שאתה דורך על כולם, מוריד את כולם, מי נשאר עומד זקוף מעל כולם? רק אני שרמסתי את כולם. כשילד שומע את זה, לא רק שהוא מתחנך בעצמו לחפש חסרונות בכולם, אומר כאן האדמור מסלונים, שהיה מבין גדול בחינוך, הוא אומר שהילד עצמו מתחיל לחפש רע, כי הוא מבין שכל העולם כזה. להיות רע זה הסטנדרט של העולם, כי בכולם יש את החסרונות וכולם גרועים וכולם לא בסדר, אז גם אני מטבע הדברים הופך להיות באותו מסלול. לכן הוא אומר שכשהילד מרגיש עם כל בני אדם רעים, הרי זה בטבע שגם הילדים ירצו להיות רק רעים. וכן בבית, כשמדברים בהערצה על אלו שמצליחים לעשות חיים, או שיש להם הרבה כסף, הורסים בזה את נפש הילדים. גם אם ידברו הרבה על מעלות אחרות, מכיוון שקיימת פה הערכה מיוחדת כלפי האיש שעושה חיים, והרי זה נבלע בדמיו של הילד, וגם הילד יחפוץ לעשות רק חיים. כשההורים מדברים בהערצה, קודם הוא דיבר על החלק של החסרונות, כשמחפשים חסרונות בכולם וכו'. כעת הוא עובר על מה מוערך אצל ההורים, על מה הם מדברים בהתרגשות.
מה גורם להערצה בהם, גם הילד מפנים שלזה צריך לשאוף. אם ההורים משדרים תמיד בבית, הנאות עולם, כיף, תאוות, יצרים, על זה מדברים, גם הילד מבין שלזה צריך לשאוף. לכאן צריך להגיע. ההורים בינם לבין עצמם מדברים. אם האבא מאוד מתפעל מהשרירים של עצמו, שלא יתפלא אם הילד אחר כך לא מרוכז בלימודים ולא בשום דבר, ותמיד עומד ליד הראי לראות כמה יש בו שרירים וכמה הוא מסוגל ולאיפה הוא יכול להגיע. האבא מאיר לילד ונוזף בו. תהיה מרוכז בדברים החשובים. אבל הרי אתה לימדת אותו בדוגמה האישית שלך, בהתפעלות, בהתרגשות. אפשר לדבר על אלף נושאים, אבל לילד יש אנטנות רגישות, יש לו חיישנים מאוד מיוחדים, הוא קולט לפי המנגינה, לפי הטון דיבור, לפי ההתרגשות, לפי השמחה, מה באמת חשוב לאבא ולאמא. אם להם חשוב בית יפה, כסף, יצרים, תאוות, עניינים, גם הוא ירצה את אותם הדברים. אחר כך הוא לא יבין על מה מבקרים אותו. אבל אם הוא רואה אצל ההורים שאיפה לשלמות, שאיפה למידות טובות, לתיקון מידות, הוא שומע את האבא אומר לאמא, את יודעת, היום בעבודה דיברתי עם מישהו בצורה שאני חושב שהוא קצת נפגע ממני. מחר אני חושב בקש ממנו סליחה, אני אתנצל בפניו. הוא דיבר עם אשתו. הילד שמע את הדברים. זה מסר חינוכי עקיף שמשפיע ישירות הרבה יותר מאלף הרצאות שהוא יקבל עד כמה כשעושים טעות צריך להתנצל. כי הוא ראה דוגמה אישית של אבא. הוא ראה דוגמה אישית של אמא. לעומת זאת, כשהמסר הוא שלילי, זה מה שמתקבל. זה נכון גם ביחס להורים כלפי ילדים. לכן שם חז"ל אומרים באותו מקום, על הפסוק, התקוששו וקושו, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. תטבע מעצמך ואז גם תטבע מאחרים. אין הכוונה שהורה שלא מושלם באיזה דבר לא יכול לדבר על אותו נושא עם הילד. ודאי שאפשר לבקש ולטבוע ולדרוש ולבנות, אבל תמיד צריך לזכור איפה אני בתמונה. האם אני בנוי? מסופר על הרב שמשון רפאל הירש, מגדולי המחנכים בדור שלפנינו, חי בגרמניה, באה אליו אישה צעירה ואמרה לו שהיא שמחה לבשר לו שנולד לה בן. זה הילד הראשון, היא לא מנוסה בחינוך, והיא באה לשאול את הרב, מאיזה גיל אני צריכה להתחיל לחנך את הילד? הוא כבר בן שבוע, מאיזה גיל אני צריכה להתחיל להשקיע בו? שאל אותה הרב, בת כמה את גבירתי? אמרה לו, בת 26. אמר לה, היית צריכה להתחיל לחנך את הילד לפני 26 שנה. קודם את. אם את מחונכת, הילד ממילא יזרום באותו מסלול. כמובן שאחר כך נתן לה את ההדרכה איך לטפל, אבל התכוון להעביר אליה את המסר, הדוגמה האישית. זה הבסיס לכל. אם את מהווה דוגמה אישית חיובית, הילד יחכה אותך. אם את תהיה דוגמה שלילית, הילד יחכה את הצד השלילי. למשל, יש פסוק מפורסם בתורה, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. לא בכל מצווה שיש בתורה, התורה מציינת מה השכר. כאן כתוב, למען יאריכון ימיך. והרבה דנו ודיברו, מה פשר תוספת המילים בפסוק הזה. ראיתי באחד המפרשים, הוא כותב רעיון נפלא. כשהאב מכבד את ההורים שלו, או האם, כשהילדים יגדלו, גם הם יכבדו אותם. מדוע? כי הם ראו דוגמה אישית. הם ראו איך אבא ואמא מתרגשים מול הסבא והסבתא, כי הם ההורים שלהם. איזה יחס של כבוד הם נותנים. גם כשאתה תהיה זקן, כשאת תהיה זקנה, הילדים יכבדו וייקרו כי הם ראו דוגמה אישית. ואז מה יקרה לך? יאריכון ימיך. אדם שבגיל זקנה יוצא חלציו, מכבדים אותו, דואגים לו, מייקרים אותו, זה מעריך את ימיו. הוא תמיד שמח, תמיד מאושר, תמיד מכובד, תמיד רואה כל בעיה שיש, כולם מתים שכם ועוזרים ומסייעים, עידוד נפשי, תמיכה פיזית, כל מה שצריך עוזרים לו. אז ודאי שיאריכון ימיך. אומרת התורה, כבד את אביך ואת אמך, כי אז גם יכבדו אותך. גם הילדים שלך ייתנו לך את היחס הזה. למען יאריכון ימיך. זה מעבר לשכר בעולם הבא. גם בעולם הזה תרוויח, כשהילדים יראו את הדוגמה האישית. באמת נתאר לעצמנו, אישה ששואלת את בעלה,
ולא תמיד שמים לב כשמדברים שהילדים נמצאים בשטח ואוזניהם נטויות לשמוע כל מילה. היא מספרת לבעלה, אמך התקשרה ושאלה אם השבת נהיה בבית, כי הם רוצים להתארח אצלנו, להגיע ביום שישי, להישאר עד מוצאי שבת. אמרתי לה שאני אשאל אותך ונדבר. והוא משיב לה, אין לי כוח לאמא שלי השבת. תגידי לה שהשבת אנחנו מתארחים בצפון. היא אומרת לו, ואם בסוף יתברר לה שהיינו כאן, נמצא איזה הסבר למה ברגע האחרון נשארנו בבית. דו שיח, שניות. יש לנו מושג מה עשינו לילד ששמע את המשפטים האלה באותה שעה? איך הרסנו לו את החינוך לכל החיים? ראשית הוא למד שאימא זה דבר זול. ואומנם אבא מחייך לאימא כשהיא מגיעה, אבל הכל חיצוני. בפנימיות שום קשר, שום יחס, היא רק תרדה עבורו. מותר גם לשקר, אם משהו לא מוצחן בעיניך, נמצא איזה הסבר. גם את המסר הזה הוא קלט, של המשפט האחרון. אם יתברר, נמצא איזה הסבר למה נשארנו בבית. כל השקרים, כל המהלכים, הדברים מטביעים חותם בנפש הילד. ילד שנחשף לסרטים מקולקלים, רואה שם דרכי התנהגות, שיטות פסולות, כמה זה משפיע על נפש הילד, אבל כשהוא רואה את זה אצל ההורים, זה הרבה יותר חמור. כי הוא רואה את הדמויות הנערצות ביותר עליו, שכך הם מתנהגים. ואם עבורם זה בסדר, אז ודאי שבשבילי, אני הילד הקטן והרך שרק לומד להכיר את החיים, ודאי שעבורי זה בסדר. אבל אם הוא רואה את ההורים, שברגע שמדברים על ההורים שלהם, איזו התרגשות, איזה יחס, האמא והאבא מדברים בינם לבין עצמם, אבל איך התגובה של האבא? אפילו שהשבוע תכננו לנסוע למלון, לנופש בצפון, אבל אם אמא שלי רוצה להגיע, מבחינתי אני מוכן לוותר, את מוכנה? וגם היא מגיבה בהתאם. הילדים מפנימים אל תוכם מה זה כבד את אביך ואת אמך, רואים את היחס, רואים את הגישה. בפרט, יש בעיה נפוצה היום שכשהורים מתבגרים, לפעמים גם מאבדים את ההיגיון שהיה להם במשך כל החיים, סוגי מחלות שנוגעים לגיל הזקנה, ולא פעם עול כבד נופל על כתפי הילדים. הניסיון מראה, הורים שמשקיעים בהורים שלהם גם בזמנים כאלה. מצוי מאוד שיש כאלה שמנסים להתחמק, ואז אותם הורים נופלים על אותם שכן יש להם לב ומצפון מבין הילדים, והם דואגים ומשקיעים, ויש כאלה שעוזבים את הכל ובורחים. עם השנים התוצאות יראו. אותם שהיו מוכנים להשקיע ולתת ולהתמסר להורים באהבה, בטוב לבב, הילדים שלהם ייתנו להם את זה, למען יאריכון ימיך. אבל ילדים שקלטו מההורים שלהם את היחס המזלזל והבוטה בהורים עצמם, קראתי שלאחרונה היו כמה מקרים שילדים שרצו להתפטר מההורים שלהם בעת זקנה, כשההורה חלה, הביאו אותו לבית החולים, השאירו אותו עם פרטים לא נכונים וברחו. לאחר מכן סיימו את הטיפול, אין לאיפה לשחרר אותו, זה אדם שכבר לא זוכר איפה הוא חי ואיפה הוא גר. יש מצבים נוראיים כאלה. אין ספק שבמצב כזה, הלמען יאריכון ימיך יהיה גם הפוך. מכיוון שכשהוא משקיע, הוא דוגמה אישית, הוא יקבל את זה חזרה. אם הוא דוגמה אישית שלילית, גם הוא יקבל את זה חזרה. בזה גם הסבירו את הפסוק, איש אמו ואביו תיראו. הפסוק מתחיל ביחיד. מדבר על כל אדם, איש, כל אחד מאיתנו, אמו ואביו, איך היה צריך לסיים? תירא. לשון יחיד. מה זה תיראו? הוו שהופכת את היחיד ללשון רבים לומר, שאם אתה, היחיד, מתייחס כך להורים שלך, אז זה יהפוך להיות רבים. גם הילדים שלך יכבדו אותך בהתאם. והנושא הזה של כיבוד הורים זה לא רק שמדובר בילדים, והם בגילאי בתי ספר, אלא גם בעולם המבוגרים כלפי ההורים שלהם. אם כי צריך להדגיש, לפעמים לכבד את ההורים זה מביא לבעיות בשלום בית. כתוב בתורה על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. יחד עם זאת יש גם הלכות כיבוד הורים. במקום שיש התנגשות בין שני הדברים האלה, תמיד טוב לעשות שאלת רב, לפנות לתלמיד חכם שבקי בהלכה, לפרט בפניו את הסיפור ולעשות כהלכה. האם במקרה הזה צריך להקריב יותר למען ההורים, למען האישה או האישה כלפי בעלה? לפעמים צד אחד יש לו התנגחויות והתנגשויות עם הצד השני, אז צריך הרבה חוכמה לדעת
איך לנווט ולבנות את הדברים. בפרט ביחסי קלה חמותה, כתוב שבעקבתה דמשיכה, בן קם באביו, בת באימה, קלה בחמותה. האמת שכל ההיסטוריה היו צרות של קלה וחמותה. אבל בדור שלנו זה הופך להיות הרבה יותר בוטה. אז היו מנסים להסתיר מתחת השולחן, הצעירים היו מתביישים יותר, אבל היום יכולים להטיח דברים ולהגיע לסכסוכים. כמה זוגות מגיעים לגירושין רק בגלל הבעיות של קלה וחמותה. רק בגלל התערבות יתרה של החותנת, החמה, בחיים של בני הזוג. כאן אגב, תמיד אני אומר שאם קולטים את השורש הפסיכולוגי של הבעיות שבין קלה לחמותה, הרבה יותר קל להתמודד. שלושת הצלעות, החמה, הקלה והבעל, גם הוא צלע שם, שלושתם צריכים לדעת ולהכיר מה מסתתר מאחורי הבעיות הגדולות האלה, שהרבה בתים שהחתן והקלה חיו טוב בינם לבין עצמם, תוך כמה חודשים נפרדו, לפעמים זה אחרי שיש כבר ילדים, רק בגלל שיש להם מישהי חיצונית שמתערבת להם בחיים, והרסה להם את החיים. השורש הפסיכולוגי שגורם לקצרים האלה, אישה מגדלת ילד, משקיעה בו. מאז שהוא ילד, מניקה אותו, מאכילה אותו, מחתלת, מחליפה, לא מרגיש טוב, לוקחת אותו קופת חולים, בית חולים, גדל, מחבסת, כל העניינים, כל הטיפולים. והנה הוא מגיע לגיל שבו הוא צריך להקים בית בישראל, והאימא מאוד רוצה שהוא יתחתן. לפעמים גם מהירה לו, מתי תתחתן כבר? בסופו של דבר, הנה הוא מקים בית, ופתאום היא מתערבת לו בחיים והורסת לו את החיים. איך זה יכול להיות? הרי כל כך רצית שהוא יתחתן. מה קרה עכשיו? התשובה פשוטה. ברגע שהילד מתחתן, האימא מרגישה, הרי אני טיפלתי בו מאז שהיה תינוק עד היום. כעת מי שהיא אחרת נכנסת לנעליים שלי, תופסת את מקומי, והיא אמורה לטפל בבן שלי. אני כאימא טובה, היא לא רעה, החמות לא רעות. אני כאימא טובה צריכה לראות האם ממלאת מקומי עושה את הדברים כמו שצריך, כמו שאני הייתי עושה. ואז היא בודקת איך היא מחבסת, האם החולצות מגועצות, האם האוכל מבושל בזמן, האם הילד שלי מטופל כמו שצריך, וברגע שלו היא יוצאת למלחמת חורמה בשם השם. היא עכשיו יוצאת להגן על כבודו של הילד, כמו מלחמת דת היא יוצאת לעשות, כדי שהבן שלי יטופל כמו שהוא טופל יפה אצלי. והיא יכולה לפעמים להסיט את הילד נגד אשתו. היא יכולה גם לתת לו דוגמאות, כשהיית אצלי, היית נראה כך וכך, תראה איך שאתה נראה היום, תסתכל בראי. אם פעם היא שומעת מהבן שאשתו מבשלת אוכל שהוא לא אוהב, אסור לבן לעשות את זה, אסור לחתן לספר לאמא שלו שאשתו לא יודעת לבשל, כי אז הוא פשוט זורק גפרור לחבית של אבק שריפה. אבל אם קרה והוא זרק משפט כזה שהיא לא יודעת לבשל, אז תכף היא מתחילה להטיף לו מוסר. אתה חייב לתפוס את אשתך קצר מההתחלה, שאם לא כן תסבול כל החיים. הוא אומר לה, אמא, אני אתמול הכנתי צ'יפס, מה פתאום אתה? אתה תהפוך להיות המשרת שלה בצורה כזו. אתה חייב מההתחלה לדאוג שהיא תעשה את הכל, היא מטיפה לו מוסר. היא שוכחת כמה בעלה סבל עד שהיא הגיעה למה שהיא הגיעה, שהיא יודעת לבשל כל כך טוב. הרי היא התאמנה על בעלה 20 שנה. אבל היא רוצה עכשיו שקלתה הצעירה תהיה מושלמת כמו שהיא היום. זה בעצם השורש הפסיכולוגי של הבעיה. אז קודם כל, היא עצמה, ברגע שאישה מחתנת בן, צריכה להיות מודעת לבעיה הפנימית שעלולה להתעורר אצלה. זה גם מסביר מדוע החמות בעצמם הופכות להיות קשות כל כך, ולא זוכרות כמה הן עצמן סבלו כשהן היו צעירות מהחמה שלהן. הן יכולות לדבר על חמותן, כמה היא הייתה לא בסדר, זיכרונה לברכה, הם מוסיפים, שהשם לא יעניש אותה על כל מה שהיא עשתה לי. ותוך כדי דיבור היא כבר מטפלת בצרות ובכל הנזקים שהיא עצמה גורמת. היא לא מרגישה בסתירה שבין הדברים. כי היא מבינה שחמותה לא הייתה בסדר, אבל היא מתנהגת כראוי. וזה השורש של הבעיה. לכן באמת, בחינוך ילדים, צריך לזכור, גם אם מגדירים לעצמנו טעויות שהיו אצל ההורים שלנו, לדעת לא לחזור על אותן טעויות. זה דורש עבודה, זה דורש התבוננות, גם בנושא הזה של קלה וחמותה. אם יש התבוננות
והחמה אומרת לעצמה, הבן שלי כבר לא ילד. כשהוא היה ילד אני טיפלתי בו. היום הוא בחור, יש לו דעה עצמית, שיסתדר עם אשתו כמו שיסתדר. זה לא ענייני להתערב לו בחיים. ויותר מזה, אם היא חכמה במיוחד, כשבא הבן שלה ומספר לה על אשתו דברים רעים, היא תכף נוזפת בו. מה אתה מדבר? יש לך אישה נפלאה. הנה, ספרת לו דברים נכונים. פה ראיתי אותה עושה כך, איך היא דאגה לך שם, תראה איזה מסירות, איפה יש אישה כזו? לך אליה חזרה, תדאג לה אתה, תשקיע בת. זה מה זה המוסר שהיא מטיפה לו, לא מסיתה אותו נגדו, אלא אדרבה. וכאן באמת חייבים לציין שיש נשים מאוד חכמות, שאדרבה, משכילות ליצור אווירה נפלאה, קלה וחמותה הופכות להיות כמו שתי אחיות, כמו אם ובת, כמו שתי חברות, כל אחת בסגנון שלה, גם גילאים, אבל הופכות להיות נשים הכי נפלאות, הכי ידידות בעולם. אם יש בהן דעת, יודעות איך לבנות את האווירה הטובה שביניהם. לכן, מצד החמה, היא צריכה תמיד להתבונן, אולי יש לי, ברגע שהיא מרגישה ביקורת, אולי יש לי את הבעיה הזו, פשוט להגדיר לעצמה את הבעיה. ואז היא אומרת, הבן שלי התחתן, צריך לתת לו חיים עצמאיים, אדרבה, אני צריכה לתת לו שיהיה לו טוב, לעזור להם, לא להתערב להם בחיים. הורים חכמים לא מגזימים בביקורים, בפרט לא בשנה הראשונה, בשנתיים הראשונות, לא לבקר יותר מדי אצל החתן והכלה הטריים. לפעמים האמא באה, יושבת שם שעות על גבי שעות, כלתה עומדת להתפוצץ ממנה, לא יודעת איך לומר את הדברים, כשרק היא יוצאת את כל החבית של חומר הנפץ היא משליחה על ראש בעלה. כמה אמא שלך יושבת כאן? ואומר לה, אז מה את רוצה שאני אעשה? אני אגרש אותה? אתה צריך לדאוג שהיא לא תהיה כאן, לא יכולה, רציתי לעשות כך, לא אפשרה לי, רציתי. כשהיא יצאה, מרגישה איזה קבלת פנים, איזה, במקרה הטוב, לפעמים אין ברירה, ואז מראים לה את זה. הורים חכמים לא מגזימים בביקורים אצל הילדים. עדיף שיתחננו לפנייך שתבואי, ממה שיתחננו לפנייך שתפסיקי לבוא. את זה אומר שלמה המלך. הוקר רגלך מבית רעך, פן יסבעך ויסנאיך. את זה הוא אומר על מצבים רגילים, אפילו בין חברים. הוקר רגלך, תעשה את הרגליים שלך יקרות, לא מצויות שם תמיד. ברגע שהוא יסבע ממך, הוא כבר ירצה, עדיף שיתגעגע אליך, מאשר ירצה שתסתלק מכאן. לכן תמיד צריך לדעת את האיזון הנכון, איך לתת הרגשה טובה, לבקר לזמן קצר, להביא איזה דברים שמשמחים, ליצור אווירה נעימה, תמיד לדאוג לפתיחות, לאווירה טובה, לאווירה נעימה. הקלה מצד שני, כשיודעת שזו הבעיה של חמותה, ויותר מדי מתערבת לה בחיים, אז אדרבה, קודם כל היא מגלה הבנה. תביני, אז נכנסת לתפקיד של אישה חשובה ויקרה, שהייתה מאוד חשובה אצל הבן שלה במשך כל השנים האלה. תני לה יחס של כבוד, של הערכה, תשאלי אותה איך מבשלים כך, איך עושים כך, איך מחבסים כך, תתענייני, אז היא תרגיש שאת מבינה שאת לא חכמה גדולה כמותה, ואז היא תעזור לך. זה יהיה נפלא, היא לא תצטרך להוכיח לך שאת לא מבינה. את תראי לה שאת לא מבינה. והבעל צריך להיות חכם בין הפטיש לבין הסדן, לדעת גם איך לנווט את הדברים, לשמור על הלכות כיבוד אב ואם. מצד שני, לא להראות לאשתו כל הזמן שאימא שלו צודקת, ושאשתו לא בסדר, ורוצה כך ורוצה כך, מביא הרבה סכסוכים בינם לבין עצמם. הטוב ביותר תמיד להתייעץ. זה אגב דבר נפלא שיש אותו בעולם הישיבות והמדרשיות לבנות, שלפני הנישואין מכינים אותם שעות על גבי שעות, יש ועדים, יש הדרכה, איך להתמודד עם כל השאלות האלה. זה דבר שכל זוג שמתחתן בארץ, בעולם, צריך לאמץ את הדבר הזה, לא להסתפק באיזה הדרכה קצרה של מישהו, או בידיעה, אני יודע טוב מאוד איך מתנהגים בחיי נישואין. זה לא נכון. אחר כך מתברר שהכל שונה. כשיש הדרכה לפני, פותרים הרבה בעיות שיש לאחר הנישואין. להרבות בשיעורים, יש היום סדרות נפלאות של קלטות, יש תקליטורים, יש ספרים מצוינים שחוברו על ידי תלמידי חכמים מובהקים שמבינים גדולים בענייני נישואין על פי התורה, מלמדים את בני הזוג איך להתנהג, איך להעניק, איך לתת, איפה השמאל דוחה, איפה הימין מקרבת, איך לשלב בין הדברים. נחזור לעניין שלנו. יש כאן עוד קטע שאומר אותו אדמור מסלונים, כמה רעות נולדות כאשר מרבים ומפריזים בענישה יתר על המידה. הן משום שהעונש חדל מלהרתיע את החניך מרוב ההרגל. ילד שמתרגל לעונשים, אז הוא נותן לגל שיעבור, והוא חוזר למה שהוא עשה לפני כן. זה לא משפיע עליו. והן מצד שמוליד בו את מידת האכזריות. ילד שמקבל מכות יותר מדי,
הוא קונה את מידת האכזריות. כי בעיניו מצטייר שההורים או המחנכים יקוהו רק מצד עליונותם, ובגלל שמנצלים את חוסר האונים שלו להתגונן מפניהם, וממילא גם הוא יעשה כמותם, וירביץ למי שחלש ממנו, לאחיו ואחיותיו הקטנים ממנו ולחבריו וכו'. במיוחד רע הדבר כשהמחנך מכהו מתוך כעס, והלא כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה וכל מיני גיהינום שולטים בו, כך נאמר בתלמוד, ונשמתו מסתלקת ממנו. אין הכוונה שהוא מת במקום. הכוונה שבחינה מסוימת של הנשמה מסתלקת ממנו באותה שעה, כלומר הוא יורד ממדרגת אדם קרוב למדרגת בעל חיים, כך אומרים המקובלים, בזמן שאדם כועס. ואיך אפשר לקוות שמהכעס הזה יצמח חינוך טוב להשם ולתורתו? ואז הוא ממשיך ומדריך איך להתייחס לכל נושא הענישה. הרב וולבה כותב, כשההורה מכה ילד, שישאל את עצמו, מה אני עושה עכשיו? מה המטרה שלי בכך? הוא אומר, אני יודע שאם נשאל את ההורה, הוא יאמר שאני מחנך. אומר הרב וולבה, תבדוק בעומק הנפש, אולי אתה מתנקם בילד. הוא אומר, אני יודע, אני אומר כאן מילה קשה. האב יזדעק, האם תזדעק, אני מתנקם בילד, חס ושלום. אומר הרב, תבדוק בעומק הנפש, ייתכן שנפגעת בכבודך ממה שהילד לא שמע בקולך, וכדי לפרוק את העצבים שלך, אתה מכה אותו. אין לך כוונה של חינוך, אלא הכוונה היא בעצם להתנקם בו, בלי שתאמר את זה במילים, אבל אתה מתנקם במילה שלא שמע בקולך. אלה דברים שנובעים מהמורכבות של עומק נפש האדם, וזה מלמד עד כמה אנחנו צריכים לבחון את עצמנו, לבדוק את מעשינו, מאיכן הדברים נובעים, מה אנחנו מצפים להשיג. הורה שבאמת בודק מה אני רוצה להשיג בפעולה שכעת אני הולך לבצע, תמיד הוא ירגיש שבעצם הקו צריך להיות שונה. וכשהוא ילך בקו השכלתני, ההגיוני, השיחה, הדיבור, לפעמים יש מכה קלה שהיא לא כואבת. ככה על היד. וילד שלא רגיל לקבל מכות, אם רק עשו לו ככה על היד, הוא יכול להרגיש זעזוע גדול. זה לא כואב. אבל הוא מרגיש פגוע. הוא פגוע כי הוא פתאום קלט שכנראה נסחפתי יותר מדי. הגזמתי יותר על המידה. ילד שמקבל מכות כל יום, ההורים צריכים לעשות חשבון נפש, איפה הטעות שלהם? לאמיתו של דבר, יש כאן טעות שורשית בגישה של ההורים כלפי הילד. כי ילד לא אמור להגיע למצב כזה, לכן גם אסרו היום בחוק את כל נושא ההקעה, כי ראו שאנשים נסחפים יותר מדי, ומכים בלי גבולות, אז חוקקו חוק לאסור. דבר שמצד שני גם גורם לבעייתיות מסוימת. כי הורים מרגישים שאם עוד פעם, הורים שהיו שפויים, ואם פעם בהרבה זמן היו נותנים איזה מכה על היד, היום החוק אוסר עליהם גם את הדבר הזה. הראו לי קטע מעיתון, שהעיתונאי עצמו כנראה לא ידע איך לבלוע את הדברים. והוא מדווח בחצי צחוק, חצי רצינות, על ילד בן 7 שטבע את אביו, הגיש תלונה במשטרה, כי הוא נתן לו מכה. והיה מעמד מאוד מיוחד שם בתחנת המשטרה. האבא יושב על כיסא הנאשמים, והילד בן 7 יושב על כס המאשים, והשוטר מנסה לפייס את הילד שיסכים לבטל את התביעה כלפי האבא. מה אפשר לצפות מחינוך כזה? ילד שהשוטר צריך להתחנן לפניו שיבטל את התביעה שאבא, כשהוא קלט שבעצם המכה כאן לא הייתה אכזרית, זה היה משהו כלאחר יד, אבל הוא למד שאפשר ללכת להגיש תביעה במשטרה. לאיפה אפשר להגיע עם דברים כאלה? אבל הם חוקקו מכיוון שראו את ההקצנה, שאנשים הגיעו למצב של אכזריות וענישה שלא כדין, שזה ודאי מנוגד לכל סבירות ולכל היגיון, הביאו ילדים במצבים מאוד חמורים, מאוד קשים. אחד הדברים החשובים ביותר בחינוך, חסר מאוד היום הקשר הזה בין ההורים לבין הילדים בשיחה שהיא מעבר לדיבור הטכני. רוב ההורים, כשיבדקו, כעת בתקופה המודרנית שלנו, רוב ההורים שיבדקו את עצמם, כמה שעות ביום, כמה זמן ביום, אני מדבר עם הילד מעבר לדיבורים הטכניים. דיבור טכני זה אומר, אכלת? קלחת, תחצחת שיניים, תתלבש, תתארגן, תעשה, כל הדיבורים טכניים.
דיבור, שיחה עניינית, שיחה אמיתית, עצה, הדרכה, התעניינות כנה, לא כלאחר יד. איך היה היום? והיא כבר לא שומעת מה הוא ענה בכלל. והוא מרגיש שזה לא מעניין אותה. רק מה נשמע? זה טבעי כזה. אלא באמת התעניינות כנה. לא חטטנות יתרה, בפרט בגיל ההתבגרות, צריך להיזהר, לא לחטט יותר מדי בחיים של הילד. יחד עם זאת, בגיל ההתבגרות בפרט, ילד זקוק לחום, לתשומת לב של ההורים, לאווירה שהם אהובים ורצויים, התעניינות. ילד שבונים אותו בצורה כזו מהגיל הרך, מגיל קטן, הוא יודע שההורים תמיד איתי, יש גבולות וגדרים ברורים, העולם לא הפקר. הכלל הגדול, כותב הרב שמשון רפאל הירש, תן לילדך ותרשה לו כל מה שבידך לתת לו, אלא אם כן זה מזיק לחינוך, לבריאות הפיזית, לבריאות הנפשית, למידות, להתנהגות. אם ההורה יודע שהילד מבקש דבר שלא יזיק לשום דבר, לא למידות שלו, לא להתנהגות שלו, לא ליראת שמיים שלו, למוסריות שלו, אז אדרבה, לתת לו, להעניק לו, לאפשר לו. אבל אם יודעים שזה עלול להזיק למשהו מבין אלה, אז צריך לסרב. ואחרי שמסרבים, צריך לעמוד מאחורי הסירוב, ולא בגלל שהילד עשה קצת מהומה, אז להעביר אליו את המסר העקיף הזה, שברגע שאתה מחולל מהומות, אז אתה מקבל מה שאתה רוצה. ילד צריך לדעת שאם אבא או אמא אמרו שלא, לא זה לא, וזה עקבי. רק הוא אומר, מכיוון שכשאומרים את הלא, צריך לעמוד מאחוריו, עד שאתה מוציא את המילה לא לילד, את הסירוב לילד, תחשוב הרבה פעמים, האם באמת צריך לסרב או לא. אחרי שסירבת מתוך שיקול דעת, צריך לעמוד על אותו הסירוב. ילד שמגיל קטן גדל באווירה כזו, שיש גבולות ויש גדרים. יחד עם זאת, אבא, אמא אוהבים אותי, מתעניינים בי, אני מספר על מצוקה שהייתה לי בהפסקה, ברחוב, בבית, שומעים, עוזרים, מסייעים, נותנים עצה, נותנים הדרכה, לפעמים סתם נותנים עצות לחיים. אפשר לראות היום בעולם המבוגרים מה הזיכרונות שלהם מגיל הילדות, מה אבא ואמא היו אומרים. משפטים חכמים, אפילו לא משפטים מהתורה, אבל משפטים חכמים שנותנים עצה טובה לחיים. אלה פתגמים שהאדם זוכר אותם אחר כך. עצה טובה שקיבל מההורים שלו. היום ברוב הבתים בישראל הדבר חסר מאוד. אלה מחקרים שנעשו שמתוך 24 שעות הורים ממוצעים בישראל מדברים עם הילד 15 דקות. ו-15 הדקות האלה רובם טכניים לחלוטין. אז כשילד גדל, הוא לא מרגיש שום קשר אמיתי, קשר נפשי עם ההורים. כשהוא מגיע לגיל ההתבגרות, מה פתאום שילך להתייעץ איתם? הרי אלה בסך הכל האנשים הטכניים שסובבו אותי במשך כל השנים. זאת התפקיד של הלבשל, וזה התפקיד שלו להביא כסף הביתה, ואחר כך לשבת ליד הטלוויזיה. אבל אם הוא יודע שאבא ואמא הם דמויות, דמויות חינוכיות, דמויות שאפשר להתייעץ איתם מהגיל הרך, מדריכים, מדברים, מסבירים, בפרט כשמנצלים את שולחן השבת, כשכל המשפחה סביב השולחן, עם שירי שבת, סיפור יפה, מסר יפה, רעיון מפרשת השבוע, אבא אומר משהו, אמא אומרת משהו, האחים הגדולים אומרים משהו, יש משפחות שלא נוח לאמא, מעדיפה שאבא יעשה את זה, גם בסדר, אבל האווירה היא אווירה בריאה, אווירה טובה, אווירה שמקשרת בין ההורים לבין הילדים. סיפורים זה דבר נפלא. סיפור זה כוח אדיר שניתן באמצעותו להעביר מסרים חינוכיים לילדים. והורים לפעמים לא יודעים איזה כוח יש להם באמצעות הסיפור לילד. לפעמים אפשר להמציא סיפור, לפני השינה הילד רוצה לישון, להמציא סיפור, אבל הסיפור הזה יהיה עם מסר שהילד יקנה ממנו משהו. יש הרבה סיפורים שאין בהם שום מסרים. ילדים גדלים על ספרים וסיפורים, כשאין שם שום מסר במקרה הטוב. במקרה הפחות טוב יש מסרים שליליים, מסרים שמזיקים, מסרים שמכניסים את הילד לפחדים. כולנו גדלנו על כיפה אדומה. מה המסר שיש שם? כשההורה מספר את הסיפור, כמו כיפה אדומה, הוא יודע את הסוף. שהכל יהיה נחמד וכולם יחזרו הביתה ויעשו חגיגות וכו'. אבל הילד כששומע את הסיפור הזה, בפרט בפעמים הראשונות שלו, והוא לא זוכר ולא יודע את הסוף, הרי הוא נכנס ללחץ נורא. ילדה הולכת, בא זאב טורף אותה. את הסבתא, אני כבר לא... הרבבתי קצת את הזה, את הסיפור. איך הלך שם הסיפור? קודם כל את הסבתא ואחר כך את הילדה, נכון? באה שאלה אותו על האף, על האוזניים. ברוך השם. מה המסר שילד מקבל, חוץ מפחדים, מלחצים? מה המסר שהוא מקבל? הרב שמשון פינקוס,
זכר צדיק לברכה, תלמיד חכם גדול ומחנך דגול. באחת ההרצאות שלו סיפר, הוא אמר כך, יש שני סיפורים, הוא אומר, שזכורים לו מגיל הילדות. והוא אומר שהיום כמבוגר הוא מנתח, מה בעצם לימדו אותו שם, הוא רואה את הפערים הגדולים. סיפור אחד על הרב מברדיצ'וב, וסיפור שני על זהבה ושלושת הדובים. על הרב מברדיצ'וב הוא אומר שסיפרו לו, שפעם אחת בליל הסדר ישב הרב עם כל התלמידים שלו, צריכים להתחיל את הקידוש. אומר להם הרב, אני לא מוכן להתחיל את הקידוש, עד שלא תביאו לי לכאן בגדי משי מהודו. היו שם מברחים במחס בגדי משי, אז היו כל מיני סוכנים כאלה שמוכרים בסתר. וכן, סיגריות משובחות שהבריחו אותם, גם נקב באיזה שם של מדינה. ודבר שלישי, פרוסת לחם. בלי זה אני לא מתחיל. אמרו לו הרב, איך? אמר, זהו. אמרו לו לחם. טוב, התפזרו כולם בעיירה שם, התחילו לחפש. אז הם יודעים שיש שם איזה אחד שמבריח את זה, וזה מבריח את ההוא. הביאו לו את הבגד משי, והביאו את אותם סיגריות, אבל לגבי הלחם התנצלו, אמרו לו כבוד הרב, חצי שעה אנחנו מסתובבים פה בכל הבתים של העיירה, ואין לחם באף בית. אמר להם יופי, עכשיו אפשר להתחיל את הקידוש. רק לפני הקידוש אמר, ריבונו של עולם, תראה את בניך הנפלאים. הרי הקיסר העמיד משמרות בגבולות, מי שמבריח יורים בו במקום, כך היה החוק שם, מי שמבריח יורים בו. ובכל זאת, כשאני מבקש בגדי משי, מביאים משי מוברח. אני מבקש סיגריות, מביאים סיגריות מוברחות. עם כל הצבא וכל הגדודים, הוא לא מצליח להשתלט. ואתה רק כתבת פסוק בתורה, לא ייראה לך חמץ, אני מבקש שיחפשו, אתה לא ימדת שומרים ולא שוטרים ולא יריות ולא כדורים, שום דבר, רק כתבת, תראה את הבנים שלך. אי אפשר להשיג לחם בשעה הזו בכל העיירה, כולם ביערו את החמץ. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? עכשיו אפשר להתחיל בקידוש. היה מרגיל את עצמו, תמיד להסתכל לכל חיובי. אומרים חכמי זמנו שלכן הוא זכה שכל ברכה שלו הייתה מתקבלת. למה? כל אבא יודע, יש לי בנים, קצת עושים שטויות, יש להם חסרונות, יש להם מעלות. אם יבוא שכן, כל יום יגיד לו, תשמע, היום בן שלך עשה ככה, היום בן שלך שבר, היום בן שלך קלקל, היום ראיתי אותו זורק אבנים, היום ראיתי... טוב, בסדר, די, נמאס. אבל אם בא אדם, תמיד משבח את הבנים שלו, היום ראיתי את הבן שלך עושה מעשה טוב. כל פעם דברים טובים, הוא יאהב אותו. זה האדם, תראה, תמיד אומר לי דברים טובים על הילדים שלי. הקדוש ברוך הוא יודע את החסרונות שלנו. כשאדם אומר מעלות טובות על עם ישראל, בכלל כוח הדיבור, יש לנו הרצאה שלמה בנושא הזה, מה זה כוח הדיבור, כמה זה משפיע, הרי אפילו חלומות מושפעים מהדיבור בפה. תפילה, כוח אדיר. לכן אגב, גם בחינוך ילדים צריך להשתדל מאוד בתפילה. לא לוותר על תפילה. כמה שלומדים דרכי חינוך וסדנאות וקורסים ולומדים ומתייעצים וקוראים ספרים על חינוך ילדים, אבל תמיד צריך להתפלל, בפרט האישה, בשעת הדלקת הנרות של ליל שבת, של לפני השבת, זה זמן נפלא לתפילה על חינוך הילדים, על כל הדברים, על הבעל, על הפרנסה, על הבריאות, אבל חינוך הילדים זה זמן נפלא מאוד, מכיוון שחינוך בלי סייעתא דשמיא מלמעלה, קשה מאוד להצליח. ההורים יכולים לחנך את הילדים בצורה הכי טובה, להשקיע בהם לפי כל הכללים הנכונים, ולשלוח אותם למקום לימודים הכי טוב שיש, שהחברה מצוינת, חברה נפלאה, חברה איכותית. ופעם אחת הילד פגש חבר אחד שיכול להרוס אותו לנצח, לקחת אותו ולהשחית אותו לחלוטין. אנחנו יכולים להשגיח על הילד לגמרי, לכן צריך את כוח התפילה. התפילה בעצם מבקשת מהקדוש ברוך הוא שני דברים. א', תעזור לי שאני לא אתעה בחינוך שלי. לפעמים אני יכול להבין שכך טוב, והאמת היא לא נכון, עדיף להפך. אז החלק הראשון של התפילה, תעזור לנו שלא נתעה. שנעשה דברים נכונים, נדבר נכון, נתנהג נכון. ודבר שני, גם כשהילד לא נמצא איתי, תשגיח עליו אתה שהוא לא ייפגע בחינוך משום דבר. לפעמים יש תפוח רקוב אחד בכיתה, מרכיב את כולם. ויש דברים כאלה, מה לעשות? אנחנו לא יכולים להיות עם הילד 24 שעות. מוטל עלינו לעשות כמיטב יכולתנו, אבל חלק מההשתדלות שלנו בחינוך זה גם תפילה. ובכן, אומר הרב פינקוס, שהוא שמע את הסיפור הזה על הרב מברדיצ'וב, בליל הסדר, זה סיפור אחד, והוא אומר, זה חקק בו בנפש,
נתן לו הרבה מוסר השכל לחיים. עוד סיפור הוא אומר שהוא שמע, זהבה ושלושת הדובים. מה מסופר שם? ילדה עם טלטלי זהב, לכן שמה זהבה, שטעילה ביער, ראתה איזה בית, נכנסה, ראתה דייסות על השולחן, טעמה מזה, זה חם, זה לא טעים, זה קר, גם לא טעים. השלישי בצלחת הקטנה, טעים, טוב, אכלה, סיימה את הצלחת, הלכה לישון שם. והנה התברר שגרים שם שלושה דובים, אבא אמר מי אכל, מי שתה, זה מי יושן. ראתה אותם, ברחה מהבית. אומר מה המסר בעצם שהתקבל כאן, מה הילד קלץ, מה הוא למד? הוא למד קודם כל שצבע שיער זה דבר חשוב. זה מסר שמרגיל את האדם לחומריות, לחיצוניות. בלי שנרגיש, ילד קטן בסך הכל, אבל משבחים. אגב, מזה גם צריך ללמוד, כשמשבחים ילד, לשבח אותו על המעשים הטובים שבו, על הוותרנות שלו, על המידות הטובות שיש לו, אבל לא לשבח אותו, איזה יפה אתה, איזה יפה את. המסרים האלה של יופי מחדירים לו תמיד את החיצוניות, לחפש חיצוניות. אחר כך גם עם מי ילכו להתחתן? לפי חיצוניות, כי הוא ינק את המילים שיופי זה דבר חשוב בחיים. אבל אם הוא למד ששבח ומעלה זה על ההנהגה ולא על החיצוניות, אז כל החיים הוא ידע שלזה צריך לשאוף, זה הדבר החשוב בחיים. אחר כך הוא אומר, נכנסה, ראתה אוכל, התחילה לאכול. איזה חינוך זה? רואים בית, נכנסים בלי רשות, רואים אוכל, אוכלים בלי רשות. זה לא טעים, תזרוק. גם זה לא טעים, תעזוב גם את זה. יש משהו טעים, תגמור עד הסוף. לא חשוב שלך, לא שלך. אחר כך, בסוף מתברר שהיו שם דובים. אבל עד שהגיעו הדובים, כמה דובים נכנסו לראש של הילד ששמע את הסיפור הזה. אלה דברים שהוא אומר אותם. אבל מזה באמת צריך ללמוד, מצד אחד את כוח הסיפור, כמה אפשר להעביר מסרים טובים על ידי סיפור, כמה שקר זה דבר לא טוב. אפשר לספר על אותו רואה שכמה פעמים אמר זאבים באים ובאו וניסו לעזור לו, התברר בסוף שאין זאבים. אחר כך כשבאמת באו הזאבים, אף אחד לא בא לעזור לו וטרפו לו את הכבשים. זה מסר שילד לומד שלא משתלם לשקר. אם אתה תשקר, גם שתדבר אמת, לא יאמינו לך. סיפור יפה, אפילו שזה לא סיפור מהתורה, אבל יש בו מסר טוב. יש משלי שואלים שחזל מספרים על משלים מעולם בעלי החיים, דברים שמקרבים את הדברים לשכל של הילד. היום מה נותנים לילדים לראות? ילד קצת מפריע בבית, מושיבים אותו על הספה, ואם הוא תינוק, שמים לו בקבוק בפה. אם הוא לא תינוק, לוחצים על הכפתור. שב, תעסיק את עצמך, הנה, תסתכל, תראה פופאי, תראה זה. העיקר, אל תפריע לי עכשיו. מה הוא רואה שם? מה המסרים שהוא מקבל שם? אלימות, פשע, מכות, אפילו בסרטים מצוירים. מה המסרים שיש בסרטים מצוירים? בידיעות אחרונות הייתה כתבה שסרטים מצוירים משפיעים על נפש הילד יותר גרוע מסרטים אמיתיים. כמובן שגם סרטים אמיתיים זה נורא והיום. ילד רואה דם, הוא חושב שזה אמיתי. אין, הוא לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות. אבל גם כשהוא רואה סרטים מצוירים, כשהכל ידידותי, הרי כולם, הוא מזדהה עם הדמויות האלה, ומסרים של אלימות, של כל החסרונות שיש שם, הוא אחר כך מחכה את זה בחיים הפרטיים שלו. לא נתפלא למה הילד אחר כך עצבני, או כמו שאמרה לי אם אחת, שהוא מתעורר בלילות, מתעוררת על ילדה, שמתעוררת בלילות וצורחת וצועקת, חולמת חלומות ביעוטים. שאלה, זה היה, את השאלה הזו היא שאלה אחרי ההרצאה בפתרון חלומות בערד. אז היא שאלה, אמרת שהלכה לפסיכולוגית של בית הספר, ושילמו והלכו וטיפלו, וזה ושום דבר לא עזר. הילדה קמה בלילות וצורחת. אז היא שאלה אם יש לדתיים איזו סגולה לעזור לילדה שלא... שאלתי אותה אם הילדה עם נפש עדינה. היא אמרה שכן, ילדה מאוד עדינה. שאלתי אם היא צופה בטלוויזיה. אמרה כן, כל המשפחה יושבים רואים. אמרתי לה, צריכה להבין, כשאת רואה סרט, הרי גם את נלחצת לפעמים. אנשים מבוגרים רואים סרט, פתאום הלב פועם בחוזקה. מה אתה נבעל? אתה בסלון וזה שם ב... ואתה יודע שהכל משחק. בכל זאת, אנשים רואים סרט, נלחצים. ילד שרואה, הוא לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות. זה נחקק בו. אז הוא לא יראה לך באותו רגע כמה זה מעמיס עליו ומקשה עליו. אז יש ילד שפורק את החלום בלי לדבר, יש ילד שאם לדבר ולצעוק ולבכות, ויש ילד שסובל מסיוטים אחר כך כל הזמן. אי אפשר לדעת עד היכן ועד כמה הדברים מזיקים ומשפיעים לאורך זמן על נפש הילד. אמרתי לה, את רוצה סגולה? הסגולה שהילדה שלך תפסיק לצפות בסרטים. זה הסגולה, תוציא את הטלוויזיה מהבית. זה הדבר הכי נכון והכי טוב.
בפתח תקווה שאל אותי פעם מישהו שהילד שלו בגן כל כמה ימים מספר שהוא חלם, הוא מזכיר את השמות של החברים שלו בגן, והוא חלם שחותכים להם את הראש. חברים מהגן, ככה הוא חולם, והוא מאוד מבועל מזה, הוא מפחד שגם לא זה יקרה. אז הוא בא לשאול, מאיפה זה בא? גלגולים קודמים, דמיונות? אמרתי לו, תגיד לי, אתם פעם דיברתם על זה בבית? לא. אמרתי לו, אתה חושב שהגננת סיפרה בגן על עריפת ראשים? ודאי שלא. אז מאיפה זה בא? תנסה לחשוב. הוא ישב איתך פעם וראה סרט כזה. הוא ניסה להיזכר ונזכר שכן, היה פעם סרט כזה שראו שם עריפת ראש. אמרתי לו, אז אתה מבין שזה סתם משחק. הוא רואה את זה מציאות, אז הוא מתרגם את זה על החברים שלו, ואז הוא מתחיל לחשוב גם על עצמו. לא פלא שהחלום ביוטים הזה רודף אותו. והוא מספר לך, שילדים שלא מספרים. כמה אחריות יש עלינו כלפי הילדים, נשמות יקרות שהופקדו בידיים שלנו, איך לעצב אותם, לבנות אותם, להעביר אליהם מסרים חינוכיים, מסרים חיוביים, שיתרמו להם למשך כל החיים. נקודה חשובה נוספת, האווירה שיוצרים כלפי הילדים בבית, החיוך האמיתי, החיוך הטהור לילד, חיוך שמעביר מסר, אני שמח או שמחה, אם זו האמא, אני שמחה לראות אותך. כשילד רואה חיוך אמיתי, לבבי, כשהמבט באמת ממוקד בו, לתת לו אפילו כמה דקות של תשומת לב אישית, זה ילד קטן, להתכופף אליו, מה שלומך, איך עבר היום, הכל בסדר, מילים חמות, מילים טובות, הוא מרגיש אמא שלי. לפעמים ילד משתולל ומתפרע, וההורים לא יודעים איך להרגיע אותו, ולא יודעים שהוא בסך הכל מחפש, אמא תתייחסי אליי. לפעמים ילד מוכן לקבל מכות, העיקר שהוא ירגיש שהוא קיים, שמתייחסים אליו, שיצעקו עליו, אבל שירגיש שהוא פה. שעות הוא מסתובב, אף אחד לא מתייחס. משחק לבד עם האח, עם אחות, אבל הוא רוצה את אמא, הוא רוצה את הדמויות של האבא. ואז הוא מתחיל לחולל מהומות. אם מרגישים שילד זקוק לתשומת לב אישית, והורים עסוקים, לא תמיד יש זמן, אפשר לעשות סבב בין הילדים בכל פעם שאמא יוצאת לקניות, לוקחת ילד אחד. הוא יכולה לקחת את כל הילדים יחד, אבל צריך לשקול כל בית לגופו של עניין. לפעמים כדאי לקחת כל פעם ילד אחד. ואז כשאת יוצאת עם הילד, הוא יודע, אמא עכשיו רק שלי. וכשהולכים, אז לא לדבר, נו, אתה מעכב אותי, בוא נעלה, האוטובוס מגיע, רץ, אלא להתעניין, לספר, ללמד אותו על מה שקורה בעולם. דברים פשוטים, לפי ההשגות שלו, לפי הגיל שלו, דברים שמעניינים אותו, דברים שמקרבים, זה נותן את החום הקרוב, את הגישה הקרובה, את הפתיחות, גם הוא יהיה לו יותר קל אחר כך לספר. עצם העובדה שילד מרגיש שבשעה הזו אמא רק שלי, אבא רק שלי, והילדים האחרים לא נעלבים, כי יודעים שיש תור. זה גם טוב להתחנך שיש תור, כל אחד מקבל את מה שהוא צריך. יש בתים, אם קונים לאחד ילקוט כי הוא צריך, חייבים לקנות לכולם יחד. אם קונים לאחד צבע או עיפרון או משהו, חייבים לקנות, כי אם לא, היו מאומות. זה לא דבר נכון. ילד צריך להתרגל, אתה זקוק, אתה מקבל, הנה, אתה היית זקוק שבוע שעבר, קיבלת את זה, הוא עכשיו זקוק לזה, הוא מקבל. ילד צריך להתרגל להתמודדות בחיים כפי שראוי. יש מצבים שצריך לתת לילד ליטול אחריות. למשל, רק זה דורש הרבה שיקול דעת, צריך להיזהר לא להיסחף בעניין הזה, אבל לפעמים צריך לתת לילד שיטול אחריות. שאל אותי פעם אב לילדים בכיתות ג' ד', יש לו שני ילדים, אחד בכיתה ג', אחד בכיתה ד', בנים. והוא אומר שהוא לא יודע מה לעשות. אשתו שכירה, הוא עצמאי, אבל אשתו חייבת לצאת מוקדם לעבודה, הוא לא כל כך כפוף לזמנים. אז הוא מאיר את הילדים, מארגן אותם, עוזר להם להתארגן, שולח אותם לבית הספר. הוא אומר קבוע, מ-7 עד 7:45 בבוקר, מלחמות. רק שיצאו מהמיטה. שום דבר לא עוזר. ובסופו של דבר, עד שהם קמים, הוא חייב להיכנס ללחץ גדול כדי שלא יאחרו לבית הספר. בית הספר לא רחוק מהבית, אבל הלחץ הגדול של ה... זה נורא והיום. והוא לא יודע מה לעשות. כל הניסיונות, עונשים, איומים, מה לא, פרסים, שום דבר לא עזר. אמרתי לו, תנסה כך. שאלתי קצת שאלות על האופי של הילדים, כי לא לכל ילד אפשר לעשות את אותו הדבר. והיה נראה שבסך הכל הם מרגישים שיש מי שידאג להם. יש כאן אבא, אז הם נשענים עליו. אמרתי לו, הערב תאמר להם כך, אתם כבר גדולים. כיתות ג' ד' ילדים גדולים. ממחר אני מאיר אתכם 3 פעמים, לא יותר, לא כמו עד היום, מלחמות של שעה שלמה. אני מאיר אתכם 3 פעמים, ב-7, 7:05, 7:10. קמתם, קמתם, לא קמתם, תתמודדו עם זה אתם, אתם מספיק גדולים.
הוא אומר לי, אבל זה... הם ישנו עד 11, 12. אמרתי לו, תנסה כמה ימים. אחר כך הוא סיפר מה שהיה. ביום הראשון באמת ישנו עד השעה מאוחרת. לא היה נעים ללכת לבית הספר, נשארו בבית. יום אחרי אותו הדבר. אבל אחרי כמה ימים, כשהוא היה מאיר אותם בשבע, שבע ורבע הם היו לבושים, מאורגנים, הכל. מיד, עם היקיצה הראשונה. למה? כי הם פתאום קלטו שאי אפשר לסמוך על אבא. לפעמים צריכים לתת לילד שיישא באחריות למעשים שלו. צריך שיקול דעת, יש חדר, ילד שלא מסדר את החדר, הכל הפוך. ואז האמא אומרת, טוב, ניתן לו שיישא באחריות. ואז שלוש שנים וחצי, החדר יישאר הפוך ואף אחד לא ייגע בשום דבר וכולם... גם זה יכול להיות. אז צריך ודאי שיקול דעת לדעת מי הילד, באיזה גיל, עד כמה הוא מסוגל, עד כמה זה שייך, אבל לפעמים צריך לנקוט גם בשיטה כזו של לשאת באחריות. אנחנו נסיים בנקודה אחרונה. מצוי שהורים טוענים, יש לי ילד בבית פרא אדם. כשאני מגיע לאספת הורים, מלאך. איזה סיפורים יפים שומעים מהמורים, מהמורות. ילד נפלא. אני לא יודע מה קורה כאן. הוא שחקן, שחקן אצלנו, שחקן שם. מה קורה? מבוכה גדולה. האמת היא שבמקרה כזה, שילד מתנהג בבית הספר נפלא ובבית משתולל, ראשית, ההורים צריכים להירגע. כי זה אומר שסך הכל הוא חומר טוב. אם יש לו בעיה פנימית מהותית, בכל מקום הוא יהיה גרוע. אם הוא יודע להתנהג יפה במקומות מסוימים, זה אומר שהוא פיקח, והוא יודע שבמקום שיש מסגרת, אז צריך להתנהג כראוי. מסקנה, גם בבית להכניס אותו למסגרת. לתת לו מצד אחד חום, אהבה ותשומת לב, מצד שני להכניס אותו לגדרים וגבולות, זה כן וזה לא. בדרך כלל ילדים כאלה הם ילדים שפינקו אותם יותר מדי, מעניקים להם הרבה בבית, אז הם מרגישים שאפשר לטפס שם לגבהים ולדרוש מה שרוצים ולהשתולל אם משהו לא מסתדר. אבל אם הולכים לפי הכללים שראינו קודם של הרב שמשון רפאל הירש, שלסרב רק במקומות שצריך, כלומר אם זה מזיק לבריאות שלו, לחינוך שלו וכדומה, אז לסרב לבריאות הפיזית, לבריאות הנפשית, למידות, להנהגה, אז לסרב ולאחר שסירבנו לעמוד מאחורי הסירוב ויהי מה. מלבד מקרים מאוד נדירים שרק אז אפשר באמת להתקפל וגם אז להסביר מדוע, כי השתנו הנסיבות, קרה כך וכך, אז על דעת זה לא דיברתי. למצוא הסבר מתקבל על הדעת כדי, אבל שילד לא יתחנך לאווירה שעל ידי מהומות ועל ידי אלימות הוא יכול להשיג את מה שהוא רוצה. ילד שנכנס לגבולות, גדרים, טובים וברורים מצד אחד, עם חום, תשומת לב, יחס מכבד, גישה טובה מצד שני, זה דבר שבונה ילד בריא בנפשו, דבר שמהווה תשתית נפלאה לעתיד חינוכי טוב ובריא.